אוקיי, אז איוש, היום אני מראה לכם מה אני לוקחת לטיסה שאני טסה מחר. אוקיי, אז זה כל הפרדים וכו'. ופה התיק טיפוח שלי, שזה לדעתי הכי חשוב בעולם. יש לי פה בושם, יש לי כאן מסרקים, יש לי מסרק איפשהו קבור כאן, דורדורן שזה ממש חשוב, אודם, שפתון הבלו. יש לי פה גם שפתון כזה של ילדות שיהיה לי, גומיות שלדעתי זה חשוב מאוד כי אני מאבדת הכי טובה שיש. יש פה קרם שאני צריכה, אודם, מסרק, הנה פה המסרק שאמרתי שכאילו קבור, ופה יש לי 3 קליפסים, שחור, סגול וירוק כזה, ויש לי פה את התיק לטיסה שיש בו כל מיני דברים, יש בו כאילו בגדים לחלפיים אני צריך, דברים לציור ואוריגמי וכזה. ואם אתם רוצים שאני אעשה לכם עוד ולוגים מחול, אני אחזור אליכם. ביי יוש.